בלילה היא עבודה קשה. בוא נראה לי שנייה. שלום. מה שלומך? יום טוב, בהצלחה. אמן. נתן להם שוב מיוחד לצלם רק היום. שיהיה ברור. איך אומרים גד? איך אומרים? מה שהם נעשה ונצליח. שוקי, ידעת מה להצביע? זה הכי חשוב. השם, השם, נעשה ונצליח. אמן. אמן לכולם. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. שיהיה בהצלחה לכולם, גם הצלחה לך. תודה רבה. עוד פעם. זה כל כך נעים. עוד פעם מטפות, עוד פעם מצלם. יום טוב, תודה. עוד פעם מטפות. תודה. תודה רבה. הקלה שלנו זה הדרך.